Celia, Charlie Golf Bravo, la Sierra Time Station. All the way to YouTube. Charlie Golf Bravo, Celia Shalom, Chesia November, to Sierra Time Station. Chesia November, Time Station, Hotel Golf Bravo. מכשיר מנוע ירוק ירוק פרט לעניין היום מאופס 7-0 מעל גובה גובה השדה 14 אורדר עד להקפות סטנד ביי חדור קקות אורות חופשיים אירות עולה ירוק כאילו, לא חשבתי על זה מספיק. אני לא מתייחס. אז באתי לנחות באיזשהו מעלות.
9 לשלגה. מה שלגה, דול וואבו? זה כאילו לבואה, בסדר, בסדר. אתה רוצה לדבר? אתה יודע, אחוז.